אני מקשיב, כתבה ריקי זקן. אני מדבר מעט, אני מדבר לאט. ואם היום או מחר אהפוך פתאום להיות שר, לאוצר המילים. לא חשוב אם אומר דבר נוסף או דבר מיותר, כי אתם מקשיבים. הקשב לי ידידי, זה נכון, אני איתי, אך גם לי יש מה להגיד. ואומר לך מה, בהבטחה, כאשר אתה תדבר, אקשיב אני לך.